הסיבה שאתה לא מתקדם בחיים זה רק בגלל הגאווה. מה זה אומר? ניקח את זה שנייה אחת לכיוון הזה. מה זה אומר? בחיים, תראי, מה שאני אמרתי לך על עצמי לפני שתי דקות, שיש לי את כל התשובות, רק תשאלי את השאלה, אותו דבר היה אומר לך, אלוהים, המציאות, תקשיבי. יש מציאות, יש בה הכל לתת לך, אתה צריך לבקש. למה בן אדם לא מבקש? בגלל הגאווה. הוא יכול הכל לקבל, הוא יכול הכל, אבל לא מבקש, הוא לא מבקש, כי הגאווה לא נותנת לו לבקש. הבן אדם אומר, אני אסבול ואני לא מבקש להיות באמת מאושר, כי לא נעים לי להודות שאני סובל. עכשיו, כל בן אדם יגיד, מה זאת אומרת? אבל אני מבקש להיות מאושר, ואני לא מקבל. אבל אתה מקבל לפי כמה שאתה מבקש. לפעמים, כדי לקבל יותר, אתה צריך להתחנן. ולהתחנן אתה פוגע לך בגאווה. אוקיי. אז הרעיון הוא ש... רגע, תחזור על זה, על להתחדד שזה פוגע בגאווה. תראי, לפעמים אתה צריך להתחנן על נפשך, לכרוע ברך ולהתחדן, ולבכות עד שתצא נשמתך. לא יודע, משהו, אתה כאילו צריך לעשות איזה צעד שאתה מתחנן כל כולך להבין משהו. אבל הסיבה שבן אדם לא מוכן להתחנן על נפשו, זה בגלל הגאווה שלו. הוא נמצא בגיהנום, הוא נשרף באש, הוא רואה גן עדן מול העיניים, והוא אומר, תקשיב, אתה יכול להיכנס, אבל אתה צריך לבקש. אוקיי. הוא אומר, לא בכבוד שלי לבקש. למה זה קרה בכלל? עכשיו, אם הוא היה מספיק גאוותן, אז והיה באמת גאוותן עד הסוף, הוא גם לא היה שורל בגיהנום, כי הוא אומר, מה זאת אומרת? הרי אני יכול לשלוט על מה שאני רוצה, ואני יכול גם להחליט שהגיהנום הוא טוב. אלא מה? הוא אומר, לא, אין לי מספיק כוח להחליט, אבל אני לא מספיק אמיתי להגיד שאני לא מחליט. זאת אומרת, אם אתה גאוותן, אם אתה גאוותן, אני גאוותן עד הסוף, תגיד, יש לי בחירה על הכל, אני אלוהים בכלל, אף אחד לא יכול לעשות חרה אם אתה גאוותן עד הסוף. כאילו, אם אתה בטוח שאתה אלוהים, אף אחד לא יכול לעשות חרה. כל מה שקורה לך, אתה אומר, זה אני רוצה את זה. עכשיו, אלא מה? אם אתה אומר, אני לא אלוהים, מה, אני לא גאוותן, מה, אני גאוותן שאני אגיד שאני אלוהים? אוקיי, אז אתה מוכן להודות שאתה כלום? כי זה או שאתה אלוהים או שאתה כלום. כאילו, אתה לא, אין אמצע. או שאתה שולט בהכל, או שאתה לא שולט בכלום. עכשיו, אתה מוכן להודות שאתה לא שולט בכלום, ואז תהפוך להיות אלוהים, ותגיד שאתה לא שולט. אבל לא, הוא לא מוכן להודות. הוא אומר, לא, לא, מה פתאום, אני לא, אף אחד לא יכניע אותי, אז תמשיך לסבול. אני בא להגיד לך, יש אנשים שתסתכלי סביבך, שהסיבה שהם מתרחקים או שומרים מרחק, אפילו ממני לצורך העניין, זה בגלל שהם לא מסוגלים מול עצמם להודות שיש להם חיסרון. הוא לא מסוגל להגיד, אני בבעיה ואני לא יודע לפתור אותה. כן. הוא כאילו יעשה הכל, יעלה לשמיים, ירד לארץ, יספר סיפורים, מגדות, יפתח קבוצות, יעשה הכל, הוא לא מסוגל להגיד, תקשיב, יש לי בעיה לעצמו, לא לי, אני יודע שיש לו את הבעיה. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אני יודע מה יש לו במוח. אבל הוא מול עצמו לא מסוגל להסתכל במראה ולהגיד, יש לי בעיה שאני לא יודע לפתור אותה, אני צריך עזרה. אז הוא נשאר בבעיה. עכשיו, בן אדם עושה את זה מולי, זה רק סימבול. כי כשהוא לא מוכן להודות מולי שיש לו בעיה, בצורך העניין, הוא גם לא מוכן להודות מול עצמו שיש לו בעיה, ואז גם מול המציאות הוא לא מודה שיש לו בעיה, ואז הוא גם לא מקבל את התשובה. אבל הגאווה נחוצה באיזשהו מקום, לא? זאת אומרת, היא... נחוצה למי? לגאווה. היא נחוצה גאווה. תראי, בסופו של דבר, הדבר היחיד שהוא שלך, לצורך העניין, זה האני שלך. הדבר היחיד שאת יכולה להגיד, זה שלי, זה התחושה שלך, שאת קיימת. חוץ מזה, מה שלך? הרצון שלך? הרגשות שלך? משהו שלך? מה שלך? אפשר לקחת לך את זה בשנייה. אפילו מה שאת רוצה, בשנייה אפשר להחליף לך את זה, למשהו, מה זה לא שלך. אבל יש איזו גאווה כזאת שאומרת, לא, אבל אני משהו, אני משהו, אני משהו, לא סתם, אני משהו. אבל המשהו הזה הוא מנסה להיות משהו, הוא לא באמת משהו, הוא כאילו משהו שמנסה להיות משהו. אוקיי. עכשיו, הסוף של התהליך זה המקום שבו את משחררת גם את המשהו הזה. מה זאת אומרת? בסוף של התהליך זה משחררים גם את המקום הזה. שאין גאווה כבר יותר? יש, כן. לא, שאז יש לך גאווה, שאין יותר גאווה בכלל, ואז אתה יכול להגיד אני אלוהים. כשאין לך גאווה בכלל, אתה יכול להגיד אני אלוהים. עד אז אני אסביר, יש בלימה שקראנו בליקוטי מורן בתורה מ"ב על ההתבודדות.
אומר שם בהתבודדות, ותבדוק מה מחויב, מה אפשרי, מה מחויב, מה אפשרי, אפשרי, מחויב, מחויב, אפשרי. הוא אומר, כל התאוות יתבטלו לך, כל הרצונות, כל המידות, הכל יתבטל לך. ואז הוא אומר, בסוף יישאר משהו. אחרי שתבטל הכל, יישאר משהו. מה יישאר? התחושה הבסיסית של אני קיים, לצורך העניין, אני משהו. אוקיי. ואז הוא אומר, וגם את זה צריך לוותר. כאילו, גם זה לא מחויב. גם כשאתה חושב שאתה קיים, גם זה תרד מזה, שחרר גם את זה. אוקיי. ואז כאילו שחררת לגמרי. זהו, אתה נעלם, ואז הפכת להיות אלוהים. שזה אי אפשר, קשה להסביר לך את זה, אבל זה... קשה להסביר, אבל כשאתה חוזר לכאן, אתה חוזר עוד פעם, יש לך תעני שלך, אתה... כן, אבל כבר דיברנו על זה הרבה פעמים, אתה אבל כבר יודע, אתה מודע, אתה יודע מי אתה באמת, אתה יודע שיש הרבה אני, אתה יודע שיש גם אני כזה, וגם אני כזה, וגם אני כזה. אני כזה, ואני כזה, ואני כזה, אתה אומר, זה כל האפשרויות? כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לכל השרשרת של הפירמידה, אתה מתכוון מאלוהים עד הבן אדם. כמו את אומרת אני, ואת יודעת שאת אומרת אני, את מתכוונת גם לעצמך וגם לזה שחולם את החלום. עכשיו, אני אומר לך שמשהו מרחיק את הבן אדם, זה הגאווה שלו לחשוב שמשהו הוא חושב זה נכון. כמו נגיד, שאלתי מישהו, יש פה פיר? אמר לי לא. אמרתי לו, מי אמר לך שלא? אתה בטוח? אמר לך כן. מי אמר לך שלא? אמר לך, אני חושב את זה. עכשיו, זה גאווה, כאילו, מה אתה חושב? מה אתה חושב שאם אתה לא רואה, אז אין? זה גאווה. לא, אם אני לא רואה, אז אין. כאילו, אני האובייקטיבי, סליחה? מה נסדר איתך? אתה בסך הכל בן אדם, זה שאתה לא רואה, זה לא מרשם. אתה יכול להגיד, רגע, מה זה משנה לי? אם יש שואל, אני לא רואה. סבבה, אבל להגיד, אני חושב שבאופן אובייקטיבי אין, כי אני לא רואה. אבל מי שמחה להיות אמת אובייקטיבית? זה נקרא גאווה, שבן אדם חושב, אין לו מלבדי, או מה שאני חושב, רק זה נכון. זה גם כן גאווה. עכשיו, למה מפריע לך שאנשים מתגאים? נכון? אוקיי, אז קודם כל מפריע לך שאנשים מתגאים באופן כללי או שאנשים מתגאים עלייך? גם וגם. מה יותר? או יש משהו שיותר? לפעמים ככה, לפעמים ככה. בואי נחשוב, קודם כל אם זה מפריע, זה אומר שזה פוגע לך בגאווה איכשהו. עכשיו בואי נחשוב, למה שמישהו מתגאה זה פוגע לך בגאווה? תחשבי. חשבתי על זה הרבה, אני לא יודעת. אז הנה, אנחנו חושבים על זה עוד פעם, ביחד. עוד פעם זה מגיע לסוג של מלחמת אגו, אני יודעת. כאילו מרגישה שזה מבטל אותי, שאני פחות משמעותית, נקרא לזה ככה. שיש מישהו שיותר. כאילו, מרגישה שאני קוראים לזה בסוג של תחרות. יש מישהו שיותר? או יש מישהו שמזכיר לך שזה יותר? מה האמת האמיתית? אם את יודעת שאת מלך, אז מה אכפת לך שאומרים לך שאת לא מלך? זאת אומרת, יודעת שאת מלך. לא יודעת שאני מלך. ואם את יודעת שאת לא מלך, אז למה את כל הזמן מנסה להעמיד פנים שאת מלך? אם את יודעת שאת לא שווה, אז למה את מפריע לך שאומרים לך את זה? אבל זה באמת ככה, מה יש לך? זה באמת ככה. אם את יודעת שאת כן שווה, אז אני מפריע לך שאומר לך שאת לא שווה, זה לא באמת ככה. אני לא באמת עניין של השווה ולא שווה, כי תכלס, אם אין לי גאווה, אז אני לא שווה. זאת אומרת, הגאווה הזאת, האגו הזה, הוא מנסה לשמור על משהו, למשהו שכאילו אני יוצרת לעצמי. תן מה הגאווה הכי גדולה אצלך? אבל תכלס, אבל אין לאף בן אדם... מה? עוד פעם את מתחילה אין לאף בן אדם? את מדברת בשם כל בני האדם? לא. זה נגיד נקרא גאווה. תכלס אין לאף בן אדם, אמרה אלוהים. מי התכלית מה קרה לכל בני האדם? כשאת מדברת לדוגמה משפט במוחלטות, זה גאווה. אוקיי. מצליחה לראות את זה? לפעמים. כאילו להתיימר, להבין את כולם. כשאת לא, מילא אם את מבינה את כולם, אבל באמת חושבת שאת מבינה את כולם, אז למה את אומרת, בשלמה את מדברת אין בן אדם ש... אז מה התחלת להגיד? לא משנה, תמשיך אתה. תראי, הדבר שהכי שנאו אצל רבי נחמן, כי רבי נחמן די שנאו אותו, ועד היום שונאים אותו. הדתיים שונאים את רבי נחמן, רוב הדתיים שונאים את רבי נחמן. למה שונאים אותו? כי הוא היה הרב הכי שחצן שהיה אי פעם בעולם. ובמה התבטא השחצנות שלו? בזה שהוא אמר שכל הרבנים לא מבינים כלום, לצורך העניין. עכשיו זה פגע להם בגאווה שלהם, זה פגע להם בגאווה. עכשיו תראי,
כך הוא בעצם הזכיר להם שיש להם גאווה. כי בן אדם אומר, אין לי גאווה. אז מישהו בא ומישהו אומר לו, אתה כלום, אז הוא, מה, יש לי גאווה? למה אתה מזכיר לי שיש לי גאווה? למרות שיש גם קטע הפוך, שיש אנשים שאומרים, אין לי גאווה, אז מישהו בא ואומר לו, איזה טוב אתה, איזה מוצלח, אומר לו, לא, אל תגיד לי, אני לא רוצה להתגאות. אבל אם אתה, אבל יש לך גאווה בתוכך, את מי אתה מנסה לרמות? עכשיו תסתכלי, הגאווה הכי גדולה, תתרגזי טוב טוב, הגאווה הכי גדולה, זה חוסר המוכנות להודות שיש לך חסרונות. עוד פעם, הגאווה גורמת לכך שהבן אדם לא מוכן לראות את החסרונות של עצמו. הוא לא מוכן להכיל בראש שיש לו חסרונות. אוקיי. מה את מבינה? אני מניח כמה נשארות לך פעם משהו לגאווה. הגאווה זה כאילו ההכחשה העצמית. לא, לא, אין לי חסרונות, אין לי חסרונות. אני מאוד מבינה את זה. זה נכון. שזה נאיביות. זה כאילו זה הפרעה, כאילו מה, את מי אתה מנסה לרמות, כאילו את מי אתה חושב שאתה מרמה? זה סוג של הפרעה, כי אתה יודע, זה להתכחש למשהו שכבר קיים. ואם מישהו, אתה יודע, אם מישהו יזכיר את זה באיזשהו שלב, את כל התכונות הרעות בבן אדם והוא בהכחשה, אז מצבו לא יהיה טוב, נגיד ככה. זאת אומרת, הגאווה הזאת היא הכחשה מיותרת. עכשיו, מה עושים בני האדם? שרה להם עם החסרונות. מצד שני, מאוד קשה לחיות בלי גאווה, כי כולם חיים בגאווה. כולם. מה עושים בני האדם שלא רוצים לראות את החסרונות של עצמם בגלל הגאווה? הם פשוט אוספים סביבם קבוצה של אנשים שדומים להם, אז כל אחד משקר את השני כאילו שהכל טוב. זה כאילו כמו באים איזה אירוע נוצץ כזה, וכאילו כולם, איזה יפה, איזה יפה. וכולם מאחורי הגב הולכים, מה, תראה איך היא נראית. או כולם יודעים שזה לא באמת ככה. אבל זה הקטע של הגאווה, של החנופה, זה כאילו כולם משקרים את כולם כזה. אוקיי. עכשיו תסתכלי, גאווה, לצורך העניין, היא לגיטימית. רגע, אני רוצה רק להבין. כן. אם אני אהיה מודעת ויקבל באופן, נגיד, מוחלט, את החסרונות שלי, גם את החסרונות שלי, גם את כל כולי, במאה אחוז בטוטל. אז אני לא צריכה להשתמש בגאווה. כאילו, לא, יפה, אז תכף. מה זה גאווה? זאת אומרת, אני לא... את מבחינתך, באידיאל, אמורה להיצמד לאמת. אוקיי. לא, אבל בוא אני אחדד לך יותר. יש פה שתי פרספקטיבות. יש את הפרספקטיבה של המשחק, יש את הפרספקטיבה הפנימית. הפרספקטיבה של המשחק אמורה להיות לך גאווה. אם את בכביש, את לא אמורה להגיד לכולם, טוב, תעברו לפניי. בסדר? כאילו, זה לא העניין. אם את חושבת משהו, מישהו בא לשדוד אותך, תהיה גאוותנית, תגידי לו, זה כסף שלי, לא שלך. זה גם גאווה. אז הוא אומר, זה כסף שלי, למה זה שלך? מה שלך? זה לא שלך. במשחק, תהיה בגאווה, זה שלי, זה שלך. הגאווה המשחקית, נקרא. אבל לא פנימי. רגע, תעשה את ההפרדה הזאת יותר ברורה. בין הגאווה הפנימית לבין הגאווה המשחקית. תראי, במשחק ביום, תראי, מה מהות הגאווה? מה זה גאווה? מה המהות של הגאווה? המהות של הגאווה זה להפוך את האפשרי למחויין. זה שאחד שהוא, זה אחד שאמרו לו, בוא תהיה, נגיד אחד שיש ממלא מקום לראש הממשלה, דוגמה, נגיד שיש ממלא מקום לראש הממשלה, וראש הממשלה עכשיו טס. אז הוא ממלא מקום ראש הממשלה, נניח, אז הוא פתאום מתחיל להעמיד פנים כאילו הוא ראש הממשלה. הוא אומר, לא, לא, אתה רק אפשרי, אתה לא מחויב, אל תחשוב שאתה פה ראש הממשלה, אתה רק על תקן זמני. כן. רבי נחמן מספר בסיפור, שהמלך ששלח את אחד הפועלים שלו לאיזה עיר לפקח שם על המקום. אז הוא הלך למקום, הוא אמר להם אני אמלא, ואז הוא התחיל לתת להם כסף, עכשיו בכל בשם המלך, אבל הוא, הפועל הזה היה פושע, למה פושע? כי הוא בעצם שידר להם כאילו הוא המלך בכלל. וכל הזמן שאומרים לו תודה אדוני המלך, תודה אדוני המלך, אמר לו יופי, אומרים לי תודה אדוני המלך, אבל אתה לא מלך, מה אתה במתפנים? אז הוא מתחיל כבר להגיד כאילו הוא מלך וזה. אז יום אחד בא המלך לראות מה קורה שם, ואז הוא רואה שאנשים באים לפועל הזה, אומרים לו, אדוני המלך, אדוני המלך. הוא התפדח לגמרי, אמר, כי תגיד, אתה המלך, אתה מי אתה בזה, אתה רק אפשרי, אתה לא מחויב. יש לו וחד גאווה. יש לו וחד גאווה. עכשיו רגע, רגע, מה אני בא להגיד, מה אני בא להגיד? תקשיבי טוב טוב, תקשיבי טוב. במשחק, את חייבת להפוך את
אפשרי למחויב. את חייבת להגיד על משהו שהוא נכון, משהו שהוא לא נכון, כי צריך לנוע איכשהו, אם רוצים לנוע. נכון. אבל בפנימי, לצורך העניין, את אמורה להצמד לאמת. לא אמורה להיות לך גאווה. מה האמת? כאילו, המושג של גאווה וענווה לא אמורים לעניין אותך בכלל. זאת אומרת, מה האמת? נגיד, כל פעם שמתעוררת בך תחושה של גאווה, נגיד, מה זה גאווה? אני שווה משהו, בסדר? צריך לשאול את זה רגע, אני באמת שווה את זה? מה האמת? לא להסתבך. זהו, אבל צריך לדעת את הכיוון של האמת פה, אתה מבין? כי... אבל אני אומר לך, הדבר הכי טוב בחיים, הדבר הכי טוב בחיים, זה לבדוק מה האמת, להשתחוות, וזהו. לא אכפת לך. ואם בסוף, כשתשתחווי לאמת, תגלי שכתוב שלום, ברוך הבא אלוהים, אז תגידי, אני אלוהים. אבל כי זה באמת ככה, לא כי זה מתוך גאווה. מבינה את הכוונה? אני לא נגד שתגידי אני אלוהים. אני בעד שתגידי את האמת. עכשיו, אם האמת היא שאת אלוהים, תגידי אלוהים. ואם האמת היא שאת השטן, תגידי השטן. זה מספיק אמיצה. אם את כלום, תגידי אני כלום. אבל לא לשקר. השקר הוא... מה שאתה מתחיל לשקר, שם מתחיל לתסבוכת. אבל אתה יודע, צריך רמת הבנה מסוימת בשביל להבין בכלל מה זה האמת. כי בן אדם שהוא כל כך גאוותן, שם דוגמה, והוא יגיד מה האמת, האמת היא שאני וואו, כאילו שאני שווה ערך חבל על הזמן, בכלל לא שווה ערך. אתה מבין מה אני אומרת? מה זה מה האמת? למשל, אני חושבת עם עצמי, אם אני... אבל כשתתחיל לשאול את עצמך מה האמת... כשאני שואלת את עצמי, למשל, אם אני בעלת ערך. כן. באמת, לא יכולה להיות בעלת ערך, באמת. מה זאת אומרת? אין אפשרות להיות באמת בעל ערך. אף אחד לא יכול להיות באמת בעל ערך. כי ערך זה מושג יחסי, אתה יכול להיות בעל ערך באמת. ערך זה מושג יחסי. בני אדם אמרו זה יותר טוב מזה. נו, אז מה אני אמורה לשאול את עצמי שבא לי לשאלה הזאת? לא הבנתי. מה היא האמת? מה האמת? שאת לא, אין לך שום ערך, את לא טוב ולא רע. מה האמת? שאת אפילו לא יודעת אם את פה בכלל. מה האמת? עוד פעם. בוא נלך לפשט, לרגיל. מישהו אומר לך, משבח אותך במשהו. כן. האם זה באמת ככה? תשאל את עצמך, מה האמת? האם זה באמת ככה? עוד פעם, הכי טוב זה להצמד לאמת. כשעוברת לך מחשבה בראש, אני טובה? תחושה של תראי, מה איך שגע? למה אתה מתכוון שאתה אומר אמת? אני לא מבינה, כאילו, יש לי תחושה שאני טובה, מה זה אומר אמת? תראה, תקשיבי. יש גאווה. גאווה פירושו לחשוב שאתה מאוד טוב, מאוד שווה, מאוד זה. עכשיו, יש ענווה. מה זה ענווה? אני לא זה. צד השני. יפה. אבל זה ענווה דפוקה, וזה גאווה דפוקה. זה לא באמת ענווה, זה קשקוש, הענווה הזאת. זה הענווה של הגאוותנים. כן. כאילו מניפולציה כזאת, בוא תגיד שאתה לא שווה כלום, וכאילו, ואתה חושב, תראה, אני לא שווה כלום, אבל אני כל כך צדיק שיש לי ענווה. כמו שיש אחד שאמר, אני לא מתגאה, אני לא זה, אני לא זה, לא זה, ובלב שלו אומר, וואו, איזה ענווה יש לי, כמה ענווה יש לי, אני סוף הדרך. באמת הוא מתגאה בזה שיש לו ענווה. אוקיי. אבל זה נקרא ענווה פסולה. עוד נגיד בן אדם שאומרים לו, תגיד לי, אתה רוצה להיות מאושר תמיד? איך לא, תראה, אני לא יכול, איך אני יכול כזה דבר, זה לא אפשרי, זה נקרא ענווה פסולה. לכאורה, יש לו ענווה, הוא אומר, אני לא יכול. אבל זה ענווה פסולה, זה לא ענווה אמיתית, למה? כי אתה לא אמרת את האמת. אוקיי. יש משפט לרבי נחמן שאומר ככה. טוב לראות את עצמו עם הצדיק. כאילו כשאתה שומע מהצדיק, לא רק תשמע מה הוא אומר, גם תסתכל עליו. למה? הוא אומר, מי שמתקרב לצדיק, מקבל גדולה. אם אתה מתחיל להתקרב לצדיק אמיתי, מה שאתה מקבל, אחד הדברים שאתה אמור להרגיש שאתה מקבל ממנו זה גדולה. אתה אמור להתחיל להרגיש שזה גאווה, ערך, גדולה. והוא אומר, ועיקר הגדולה, איזה גדולה אתה אמור לקבל מהצדיק, כשאתה מתקרב לצדיק ואתה פתאום מתחיל להרגיש גדולה, איזה גדולה אתה אמור לקבל? הוא אומר, ועיקר הגדולה זה שפלות. הגדולה שאתה מקבל מהצדיק זה שאתה מרגיש שאתה יותר שפל. אבל הוא אומר, אבל אל תחשוב שזה מה שאנשים חושבים שפלות. אני לא שווה, אני לא זה, זה לא שפלות, זה סתם קשקוש. הוא אומר, שפלות פירושו שהאין שבך מתעורר לתחייה. Okay. שהמחויב שבך מתעורר לתחייה, שהמהות שבך מתעורר לתחייה. זה נקרא, לכאורה,
מה הדבר הכי כלום? הכלום. אבל מה הדבר הכי נצחי? הכלום. בדימויים, מה הדבר הכי לא שווה? כלום, הוא לא שווה כלום, הוא כלום, הוא לא קיים בכלל. ומה הכל נוצר? מהכלום הזה שלא שווה כלום, נכון? אבל מה הדבר שהכי לא שווה כלום, הכל נוצר. המהות של כל מה שישנו זה מכלום. אז אתה מתקרב בשפלות, אתה מתקרב לכלום. כן, הוא אומר בדיוק, הוא אומר, מתקרב לצדיק אמיתי. ואז הגאווה צצה. כן, אבל זה גאווה אמיתית, זה גאווה טובה. הוא אומר, בתחיית המתים, מה יהיה בתחיית המתים? יום אחד יהיה נס של תחיית המתים. בתחיית המתים זה לא במכה אחת מהירים את כולם, זה מהירים אחד אחד. עכשיו, מה יקרה בתחיית המתים? הוא אומר, מה יהיה בתחיית המתים? הוא אומר שהשפלות שבאדם תתעורר לתחייה. הוא אומר, בכל בן אדם יש בתוכו שפלות, וכשהשפלות שלו תקום, אז הוא יקום לתחייה. זאת אומרת, כשהמקום שבו את, כשאת תתחיל להיות מודעת לזה שאת כלום, אז זה נקרא שתתעוררי לתחייה. זאת אומרת, כי עכשיו הצוג של מת, לצורך העניין, בדימוי שלו. למה מת? כי את הולכת כזה, הולכת, חוזרת, בלי שום סיפור, את לא בוחרת מה שאת רוצה, את לא מנהלת את עצמך, פשוט מונעת ונוסעת. אבל את לא חיה, את לא את מחליטה מה לעשות, זה הרצון מחליט לך מה לעשות. רובן, אבל כשאתה מתקרב לצדיק, אז השפלות שבך מתחילה להתעורר. אתה גם מתחיל להסתכל פנים על המהות, אתה מתחיל לגלות את הכלום, ואז אתה מתחיל לחיות, כזה אם אתה מתחיל להיות מודע לפנימי, עכשיו אתה בוחר באמת, כי זה באמת מתוכך. עכשיו, במצב האידיאלי, אני חוזר על אותם, במצב האידיאלי, את לצורך כלל אמורה להצמד לאמת. מה זאת אומרת להצמד לאמת? זה אומר לראות את הדברים כפי מה שהם. עכשיו, אם מתעורר בך גאווה, שזה עושה לך טוב, העלות של זה זה ההשפלה שאחר כך. יש משפט שאומר, לפני שבר, גאון. לפני המשבר, אתה אמור להגיד, איך אתה רוצה לדעת סימן שאתה הולך להיכנס למשבר? אם אתה מתחיל להרגיש גאווה, זה סימן שאתה עוד מעט הולך להיכנס למשבר. ולפני, אה? אוקיי. זה סימן, אתה רוצה לדעת תחזיות מה יקרה לך, מתי אתה הולך ליפול? תבדוק מתי אתה מרגיש גאווה, המכה הולכת לבוא עוד מעט. טוב, זה קשה. סדר, אני אומר רק מה התחזיות. אוקיי. עכשיו. אבל זה מה ש... אוקיי, בסדר. עכשיו, יש בזה עוד הרבה, עוד הרבה עניינים. זאת אומרת, ככל שתקבל, זה על אותו עיקרון שככל שתרגיש יותר טוב, ובסוף תקבל את הלא טוב. בגלל שאתה נח... בגלל שזה לא אמת. כי אם אתה באמת, עכשיו אני אגיד לך יותר מזה, רבי נחמן אומר, הכבוד, שתדעי לך את זה, רבי נחמן אומר, הכבוד זה סכנת נפשות. כמו שזה מסוכן לקפוץ מצוק, מסוכן לעשות בנג'י, לא יודע, מסוכן. רבי נחמן אומר, הכבוד הוא סכנת נפשות. מה זה אומר הכבוד הוא סכנת נפשות? אם מישהו מכבד אותך, זה מסוכן, זה יכול להרוג אותך. למה? רבי נחמן אומר יותר מזה, אם אתה רוצה לחסל מישהו, אתה רוצה להרוס את החיים? תכבד אותו. למה? למה? כי הכבוד, כשאתה מתחיל לתת לו כבוד, הוא מתחיל לחשוב שהוא משהו, ואז אחר כך הוא יסבול עוד יותר. כאילו אם אתה נגיד לוקח ילד, ואתה מתחיל לכבד אותו וזה וזה, כל מיני כאילו אתה אומר לו, מכבד אותו, מכבד אותו, אחר הוא מתחיל להתלונן. אומרת, כשאתה בא לכבד מישהו... הוא מתחיל להיחס בדברים מסוימים. בדיוק, בדיוק. ולכן אני אומר, הכבוד זה סכנת נפשות. וכשמכבדים אותך, רבי נחמן אמר, אתה חייב לדעת איך לקבל את הכבוד ולהעלות את הכבוד לשורשו. כן, רק שילדים למשל מקבלים את זה בלי דעת של בחירה, בוא נגיד ככה. לא, למשל, אבל אוקיי, זה כמו מישהו שיבוא, כמו הורה שיגיד לילדה שלו איזה יפה, הוא מחזק אצלה יפה, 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 רק מישהו יגיד לה מכוערת. לא מישהו יגיד לה מכוערת, תסתכל במראה ותגיד, אה, למה יש לי פה שערה. נכון, כן, זאת אומרת, זה עניין של... או הספק, הספק הקבע. הספק, נכון. גם הספק, היא לא צריכה... היא חייבה בעצם, היא חייבה את הדבר הזה. אז יש לה גאווה לגבי הדבר הזה? כבוד. כן, כן, כי הערך שלה היה תלוי בצורה. ערך שלה, אוקיי. עכשיו, לכאורה, הורה אומר, אני פונה לילד שלי את הדימוי. אבל הוא הורס לו את הדימוי. למה הוא הורס לו את הדימוי? למה? כי ילד, הוא לא נולד עם חוסר ביטחון עצמי. לילד יש יותר ביטחון עצמי לכל אדם מבוגר, לצורך העניין. כי הוא מלביש את הכל לצורה. לילד הוא אומר, תראה, אני צריך שלילד שלי יהיה ביטחון עצמי. אבל מה זה, אבל ברגע שאתה מתחיל לתת לו ביטחון עצמי וערך,
אז הוא עכשיו מתחיל לפחד גם מהכישלון. עכשיו, מה זה הערך העצמי האמיתי שצריך לתת לילד או לבן אדם באידיאל? זאת אומרת, שתי הפרספקטיבות. גם את הפרספקטיבה של הלא משנה, וגם את הפרספקטיבה של תקשיב, באופן יחסי, בוא תבחר צד. אבל תזכור שאתה טוב איך שאתה, או שזה לא באמת משנה. אם אתה נותן לו שתי הפרספקטיבות, אז הוא נשאר בריא בנפשו. אם אתה אבל מקבע אותו, לא, רק על זה, רק על הצורה, רק על הצורה, רק על הצורה, אחר כך הוא יחטוף את ה... כשאין לו צורה, אין לו כלום. עכשיו, רבי נחמן אומר כזה דבר, בן אדם שהוא מקבל כבוד צריך לדעת, ונראה, יש עוד דבר, שרבי נחמן אומר שלפעמים מורים, או אנשים שעוסקים בהוראה, או מה שזה לא יהיה, אחד הסיבות שהם נתקעים בדרך, זה בגלל שנתנו להם כבוד, אז הם גם בטעות חשבו שהם הבינו. מבינה? לפעמים שמישהו מלמד, ואנשים כאילו מוכרים לו כפיים, אז הוא אומר, אז אני באמת שווה. זה תמיד אותו סיפור, זה כמו מה שסיפרתי על הקבצן, שהוא אמרו לו שהוא מלך. כן. מה, הם אמרו לי שאני מלך, אלא שאני באמת מלך. כאילו, קוקו. עכשיו, רבי נחמן אומר, שאתה מקבל כבוד, שאתה מקבל את כבוד, את צריכה לדעת לקשר את הכבוד לשורשו. תמיד לזכור שזה רק יחסי. מה זה אומר לקשר את הכבוד לשורשו? לזכור. שהוא אומר לך משהו, נגיד, תודה רבה, אפילו מישהו אומר לך סתם, תודה. כשמישהו אומר לך תודה, מה הוא בעצם אומר לך? את עזרת לי. כשהוא אומר לך, את עזרת לי, מה הוא בעצם אומר לך? יש לך כוח. אם תחשבי שיש לך כוח, את עוד 3 שניות תגלי שאין לך כוח. תביני. זה מדהים מה שאתה אומר עכשיו. מה הרעת? לא, זה מדהים כמה גאווה יש לי. לא, זה פשוט... אתה לך דוגמה קטנה, אפילו מישהו אומר לך תודה. היי, למה הוא לא אמר לי תודה? למה שהוא ילך תודה? למה מי את בכלל? את רובוט. למה אתה ללך תודה? כשהמחשב עובד, את אומרת המחשב תודה? לפעמים שאני מקפלת... כשהמדפסת עובדת, את אומרת המדפסת תודה שהדפסת? לא. אז מה, למה שהוא ילך תודה? מה, מי את? למה, מה יש לך? מי את בכלל? נכונה, את נכונה, שהרצונות והתחושות וזה וזה מפעילים אותה, ואמרו לך, תעשי, עשית. זאת אומרת, לא, אבל זה אני עשיתי. עכשיו, יש את אלה שרוצים שגידו להם תודה, ויש את הבן שאומרים לו תודה, והוא אומר, תודה, נכון, תודה, תודה, אתה צריך באמת להודות לי, נכון? עכשיו, בראש, עכשיו, שמישהו אומר תודה, למה הוא אומר תודה? כי הוא אומר, אתה עזרת לי, אתה האלוהים, אתה מקור הכוח. עם דוגמה, אתן לך דוגמה, נגיד, ואיזה דוגמה ניתן, נגיד שאת מביאה למישהו סלסלה עם פירות, נגיד. ואז מישהו לוקח את הסלסלה ואומר לסלסלה, סלסלה, תודה רבה על הפירות שנתת לי. אתה אומר לו, סליחה, מה זה קשור לסלסלה? אני נותן לך את הפירות, מה אתה רוצה בסלסלה? עכשיו, מה הוא חשב? הוא אמר לה, עכשיו, אם מישהו אומר לך תודה, כאילו, מי את בכלל? את רק הסלסלה, את רק השליח, את רק השליח של הפיצה. מה, כאילו, מה אומר לך תודה בכלל? את צריכה להבין את זה? אני צריכה להבין. מה את מבינה? מבינה ש... ש... זאת אומרת, אפשר... תראה, בוא נגיד בו, במשחק הזה של משחקי התודה, הבקשה וכו' וכו'. כן, שבקשה אני בקשה, שגיד לי תודה, לא. סליחה. שזה... כשאת שוברת כוס, את מבקשת מהכוס סליחה? מה הסיפור? אבל במשחק פה צריך להשתמש במושגים האלה. השאלה מה צריך... עוד פעם נפלתי במילה צריך, גם השאלה אם את זוכרת את זה בכלל. השאלה אם את מקשרת את זה לשורשו. אתה חוסם אותי, לא יכול לדבר. הנה, אתה חוסם אותי, אני לא יכול לדבר. לא, לא יכול לדבר, ככה אני מדברת. ככה אני קולטת אינפורמציה, במוחלט, ביחסי, בקיצר. נו, נניח, נו. אתה צריך, אני צריכה, אני צריכה, במשחק הזה של ה... של אינטראקציה בין אנשים, ויש לה תודה, ויש לה בקשה להבין באמת שלא, שלא כל הכוח אני נותנת לבן אדם, או כל הכוח אני לוקחת מבן אדם. זאת אומרת, זה לא עניין של גאווה. זאת אומרת, זה רק מילה. זו רק מילה. אבל אני יודעת על עצמי שמישהו אומר למשל תודה רבה, יש בי משהו, כל הנוצות, הנוצות האלה ככה. מתעוררים. כן, זאת אומרת שיש ממש כמו טווס כזה. הרצון להיות שווה משהו. כן, זאת אומרת, יש לי, כן, אני פשוט בדיוק קלטתי כמה גאווה יש לי מדברים מאוד קטנים. מדברים של כלום. מדברים של כלום. תראי, פעם, לפני הרבה שנים, אני אספר לך סיפור על עצמך שאת לא יודעת אותו. אולי אם אני אספר לך, אני אולי תזכרי בזה, אתה יודעת, אני אעשה שחזור גלגולים וכאלה.
פעם, לפני הרבה מאוד שנים, את היית אלוהים. וכל היום, אנשים היו משתחווים אלייך, מודים לך והכל. עכשיו, מה שקרה זה ששכחת את זה, הפכת לבן אדם בדרך כזו או אחרת, ועכשיו את מאוד מתגעגעת לתחושה של אלוהים. עכשיו, כל פעם שאני שומע לך תודה, זה כאילו מזכיר לך את התחושה שפעם היית אלוהים אמרו לך תודה. מבינה, לכן יש לך כאילו, לכן את כאילו כל כך שמחה שאומרים לך תודה, כי זה כאילו, מה, אני באמת שווה משהו? מה, אני באמת, יש לי כוח? למה? כי יש לך את הרצון להיות מקור הכוח, שזה השורש של המציאות. לא, זה אולי נראה מוזר, לא יודעת כמה, לא יודעת כמה זה כבר מתחיל לראות לך הגיוני, שאולי את זה בכלל מישהו אחר. את, מי שאת חושבת שאת, יכול לעשות בכלל מישהו אחר, ואת רק השתקפות, זה השתקפות של מישהו אחר בכלל. השתקפות של? אלוהים לצורך העניין. של אלוהים? של המציאות, של שורש המציאות, של המהות, של הכלום, של מה שזה, זה רק השתקפות, זה רק השתקפות. אתה תראים את זה אומר את זה. עכשיו אני אומר לך עוד פעם. רבי נחמן אומר כזה דבר. בן אדם אסור לו להתגאות במעשים שלו. למה? כי הוא רק כעת ביד הסופר. אוקיי. אתה רק מועט. כמו שהעת תתגאה, איזה ספר כתבתי? סליחה? אני אקח את הקרדיט. אה? שלא אקח את הקרדיט, לא מגיע לו. עכשיו, מצד שני, עכשיו, מה העלות של הגאווה? העלות של הגאווה... מה העלות של הגאווה? העלות של הגאווה זה המכות, סבל. אפילו, אפילו, אפילו... זה העלות של הגאווה? אפילו, אפילו... להגיד, אני רוצה, גם זה גאווה. מי אתה שאתה רוצה? מי שמחה לרצות? יש מציאות, היא מחליטה מה עושים. אתה לא, אתה אפילו להגיד מה אתה רוצה, אסור לך לדבר. מבינה מה אני מתכוון? זה כמו נגיד לדוגמה, תחשבי, נגיד שיש מפקד בצבא, נגיד, הוא אומר, עכשיו הולכים ככה. פתאום מישהו אומר, תקשיב, אני רוצה לעצור פה לקפה. איפה הגעת לפה בכלל? אנחנו הולכים לשם, מי אתה שאתה רוצה בכלל? מי שואל אותך מה אתה רוצה? עכשיו בצבא או מה אתה רוצה? מי שואל אותך מה אתה רוצה? יש מציאות, וזה כולם מפקד. יש מציאות שהיא מפעילה את כל הגלקסיות, את כל הכוכבים, את כל המנגנון, את כל הבעלי חיים, את כל הצמחים, את כל הציבור, היא מפעילה הכל. פתאום בא איזה מישהו, תקשיב, אני רוצה לגור שם. אבל למה אני לא גר שם? אבל אם לא היו, אנשים גאווה, ואנשים שיש להם רצון, לא משנה שהוא מונע מהגאווה, לא היו פורצי דרך. ברור, הרי מי פרץ את הדרך? האנשים, זה גם גאווה. לא נכון. הם פרצו לדרך, המציאות פרצה לדרך. לא משנה שדברים היו כבר. אף פעם יש שם אנשים, אל תעברי נושא. אל תעברי נושא, אני מסביר לך פשוט. אני מבינה מה אתה אומר, אבל זה נכון. אני מסביר לך פשוט. פשוט. גם להגיד, אני רוצה, אני מלך את האמת, לא אכפת לי מה המחיר, אני מלך מה האמת, זה האמת, ולא אכפת לי מבחינת שכדור הארץ יחרב, אני מלך מה האמת. זאת האמת, האמת היא... למי אתה אומר את זה? לגאווה שלי? כן, שלא מוכן לקבל את זה שזה נכון. אני אומר לך, תקשיבי, גם להגיד אני רוצה, זה גם גאווה. אני אומר לך את האמת, מה את רוצה? שקר אותך, אומר לך את האמת. אוקיי. יש לרבי נחמן בתור, בליקוטי מורן, עכשיו... ובכל זאת אתה אומר אני רוצה. נכון, אבל כשאני אומר אני רוצה, השאלה מה אתה חושב, אני רוצה או אני רוצה? הבנת? זה לא אתה רוצה? לא. לא? לא. אם לא, אתה היית רוצה. לא, היית מתבטא, לא היית פה. נכון. ואיפה את חושבת שאני נמצא? אתה פה. לא, את חייבת להבין משהו. אני מסביר לך משהו. לא רק להגיד אני רוצה זה גאווה, אפילו להגיד אני זה גאווה. מי אתה שאתה חושב שאתה קיים בכלל? אני מסביר לך, הכל תקשיב עוד פעם. את יכולה להגיד אני רוצה, את יכולה להגיד אני לא רוצה. את יכולה להגיד אני אוהבת, את יכולה להגיד לא אוהבת. אבל השאלה היא, עד כמה את זוכרת שזה אפשרי ולא מחויב. כי עד כמה את כאילו מחוברת למקום שבו אין הבדל. זה בעצם הרעיון של הגאווה. זאת אומרת, אם אתה לא זוכר שהכל בא משם, אתה בגאווה. אתה אומר, אני רוצה. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה הזה, הוא בא מאין הבדל בכלל, אז אתה אומר, זה כאילו יש תהליך יש אין הבדל, מתוך זה אני רוצה, וזהו. אז למה אתה רוצה אם אתה מודע לזה שאין הבדל בין יש לאין? זה לא אתה רוצה, המציאות רוצה. דרכך או משהו כזה. בשביל ההמחשה שלך זה לא מדויק. הרצון שלך זה מה שמעניין אותך. אפשר להגיד כזה דבר, הקיום שלי הוא לא שלי, והרצון שלי הוא לא שלי, זה הכל של המציאות.
זה לא מדויק, אבל אני נותן לך כיוון. עוד פעם, השאלה היא עד כמה את חווה הזדהות עם הרצון, עד כמה את חווה הזדהות. ואני מאוד מבינה אותך, בעניין של הגאווה, אני מאוד מבינה, יש דברים שהם כנראה עמוקים מדי שאני לא מתקבל. בסדר, זה דברים... בסדר, דברים שאני לא רוצה. בסדר, תן לך ככה על המחשבה. תראי, יש לך בעניין מאוד דבר שאומר ככה, כי תצא למלחמה על אויביך, ואז אומר ככה, כשהולך לאדם, הוא אומר ככה, יש שתי צורות חיים, יש שתי דברים שקורים לך בחיים. כסדר ושלא כסדר. הוא אומר, לפעמים החיים הולכים לך כסדר, בצורה מסודרת, הוא אומר, הכל הולך לי מסודר, היום מסודר, הכל מסודר. לפעמים הוא אומר, זה הולך לך שלא כסדר. רוצה אני אקרא לך את זה מתוך הספר? כן. אז כאן אני צריך להגיד. איפה זה מופיע, זה נקרא תורה שנקראת כי תצא, ככה קוראים לזה. אני רואה איפה נמצא אותה. ספר אחר ליקוטי מורן הזה, זה לא סתם ספר. איך מפתחות, לא? תכף אני אקרא לך פה ממש מעניין. הייתי מבינה. אוקיי, שנייה. נמצא איפה זה מופיע בדיוק. יש דברים שזה עושה יותר טוב מהספר. אוקיי, בואי נראה. זה עובד ככה. אבל אוקיי, קודם כל יש פה ככה, כי תצא, חיפשתי משהו אחר, אבל זה גם בא בדיוק על גאווה. עוד שנראה פה שיש מלא דברים על גאווה. כמה דברים יש פה על גאווה, אחד אחרי השני. אוקיי, קליקותי מורן חלק א' תורה ק"ז. כתוב ככה, כי תצא למלחמה לאויביך, פירוש, כי תצא למלחמה לאויביך שהוא יצר הרע, ונתן השם אלוהיך בידיך. הוא אומר, אם משהו רוצה להתגבר עליך, היינו בגדלות, בזה תתגבר עליו. יש פה אותו, לא אפשר, אז זה... בוא, אני אחפש אותך משם, זה רציתי משהו אחר למצוא. תניאנה פייבט. אני אחפש את המקום אחר משה. אוקיי. כי תצא, לכותב מורן חלק ב' תורה פ"ב, כי תצא למלחמה, הוא אומר ככה, זה בחינת כתיב, אחור וקדם צרתני, כאילו אלוהים ברא את האדם אחור וקדם, מה זה אומר? זה בחינת כסדר ושלא כסדר, אלוהים ברא אותך כסדר ושלא כסדר. קדם זה בחינת כסדר, בחינת א' ב' כסדר, זאת אומרת א' ב' ג' ד' בסדר, ואחור זה בחינת השרק שלא כסדר, ת' ש' ר' ק'. זה מבחינת אדם וחווה, וכו' וכו'. וזה שאנו רואים, שלפעמים הולך לאדם שלא כסדר, למה לפעמים בן אדם קוראים לו דברים שלא כסדר? למה לפעמים אומר, לא, היה לי יום על הפנים, לא לי מסודר, לא מה שרציתי? כי שלמות של כל הדברים, השלמות, אם אתה רוצה שהדברים יהיו מושלמים, כי השלמות של כל הדברים אינו, אלא כשהם מיוחדים ומקושרים בו יתברך. אם אתה רוצה שהדברים שלך יהיו מושלמים, אתה חייב לייחד אותם ולקשר אותם לבורא יתברך. זאת אומרת, אתה חייב תמיד לחבר אותם לאחד, לאין הבדל. Okay. כי השלמות והמילוי זה החיות וכו' וכו'. כי
כי איבר שנסתלק ממנו החיות, אז ניקח חיסרון. אם אתה יש לך פעולה שאתה שוכח שאין הבדל, אתה מרגיש את החיסרון. והחיות זה המוחין והשכל. החיות היא המוחין והשכל. זאת אומרת, אם השכל שלך שכח את האחדות, הלכת לחיסרון. והחוכמה הוא בחינת מה? כוח מה? כוח מה? מה חיינו? מה כוחנו? ומה הוא אדם? הוא אומר, היינו הקדוש ברוך הוא חיות של כל הדברים. נמצא, זאת הבחינה מלכות, חווה, כשהיא מקושרת לאדם, לבחינת מה? היינו, לקדוש ברוך הוא יש לו שלמות. זאת אומרת, המלכות שלך, האני שלך, הגאווה שלך, כשהיא מקושרת לאדם, זאת אומרת, לבחינת מה? אם אתה זוכר שאתה כלום, היינו לקדוש ברוך הוא, אז יש לו שלמות. זאת אומרת, אם אתה מחבר את כל התהליכים למקום האחד, אז יש שלמות. כי השכל ואז הוא אומר פה ככה, ומי שמחלק בחינת חווה מלכות לעצמו, שאומר אני אמלוך, מי שאומר אני אמלוך, כן, מי שאומר אני אמלוך, בזה הוא מחלק ומפריד אותם הקדוש ברוך הוא, ואז אינם השלמות. הוא אומר ככה, וכשהוא מחלק את מלכות לעצמו, כשבן אדם מחלק את המלכות לעצמו, מה זאת אומרת שבן אדם מחלק את המלכות לעצמו? הכוונה כשבן אומר אני המלך, אזי הולך לו שלא כסדר, כי הוא בתוך בחינת שלא כסדר, היינו מלכות. והוא אומר, ואם אתה כן מחובר לשורש, אז הכל הולך לך כסדר. נמצא בחינות חווה שלא כסדר לבני בן אדם, יש לו פה רק המשפט יפה לאחר. הוא אומר, וכשמחלק את הדלת לעצמו וממשיך לעצמו חיות ממנה, נעשית לו שלא כסדר דווי. מיום נעשה דווי, וזה וכל לבב דווי. כשהולך לאדם שלא כסדר, זה לא מחלת לב. כמו שכתוב, תוחלת מרושכה מחלת לב. וכשרואה אדם בעצמו שהולך לו שלא כסדר, אם בן אדם רואה שהחיים שלו לא הולכים בצורה מסודרת, ידע שיש לו גדלות. אתה צריך לדעת שיש לך גאווה. היינו, אני אמלוך. אז מה הפתרון? למה תקשיב? החיים שהולכים לא בסדר. למה זה? למה הולך היא לא בסדר? כי אתה גאוותן. אתה אומר, אני אמלוך. טוב, טוב, אז מה הפתרון? מה התקנתו? יעשה תשובה? יעשה תשובה, צריך לחזור בתשובה. מה זה יעשה תשובה? מה זה אומר רבי נחמן? יעשה תשובה וישפיל את עצמו. אוקיי. הגאווה תשפיל, תוריד את ראשה. ישפיל את עצמך, אתה צריך להשפיל את עצמך. כן. ויהיה בחינת מה? אתה צריך להפוך את עצמך. ויהיה בחינת מה? אתה צריך להפוך את עצמך לכלום. אוקיי. ואזי נחזב חווה לבחינת מה? לבחינת מנסה כסדר וכו' וכו'. תראי כמה שזה יפה יותר מה שזה נדמה. וכשהולך לאדם שלא כסדר, זה התנגדות הרצון. מה זה נקרא שהולך לך שלא כסדר? התנגדות הרצון. אני רוצה שיהיה כן הדבר. והדבר להפך, שלא כסדר. כל מי שאני מסביר, אתה רואה בסדר. עוד פעם, כשהולך לאדם שלא כסדר, כשאני, כשקראתי את הספר, התמקדתי במשפטים האלה. יש כאלה שהתמקדו במשפטים אחרים. התמקדתי במשפטים המהותיים יותר. אוקיי. עוד פעם, כשהולך לאדם שלא כסדר, כשבן אדם החיים שלו הולכים בצורה לא מסודרת כרצון, אומר, אל תשאל איזה חיים, היו לי חיים קשים ולא מסודר וזה וזה. כשהולך לאדם שלא כסדר, זהו התנגדות הרצון. אני רוצה שיהיה כן הדבר, והדבר להפך שלא כסדר, וזה בחינת מלחמה. כי כל מלחמה זה התנגדות הרצון, הוא בחינת שלא כסדר. וזה מה שכתוב, כי תצא למלחמה. כשהולך לך שלא כסדר, היינו התנגדות הרצון, ונתנו השם אלוהיך בידיך, שיתבטל כל רצונות נגד רצונך, שילך לך כסדר כרצונך, אם אתה רואה שהולך לך החיים לא כרצונך. ואתה רוצה שכל הרצונות יהיו כרצונך, מתי זה יקרה? כד ושווה תשוויו, כאשר תשווה שוויו. מה זה אומר? שתהיה בבחינת מה? שתמשיך אליך אלוהות, והוויה במילוי אלפים, וזה פירוש מחשבה. מחשבה חשוב מה? כשתקשר תמיד במחשבתך אלוהותו. כשתמיד תחבר את הדברים לאחד, לכלום, לשווה, ללא יודע, לאיך המוחלט הזה, אז זה נקרא שחזרת בית שאומר שתמשיך מה בתוך מחשבתך.
שתקשר על האותו במחשבתך. ועל ידי זה התבדלו כל המלחמות וכל הרצונות נגד רצונך. זה הפתרון בסוף התהליך. זה כאילו הרעיון זה תחבר. עכשיו, איך להסביר... קבלה של המציאות. כן, עכשיו איך אתה יכול... לא, אבל אוקיי, אבל איך אתה יכול להסביר לבן אדם לבטל את ה... לחשוב על אלוהים? מה הוא יודע מה זה אלוהים? בן אדם חילוני תחשוב על אלוהים, לא יודע מה זה אלוהים. אז אני אומר, תבדוק מה מחויב. מחויב זה אלוהים. בסוף אלוהים הוא מחויב. בתורה נ"ב, רבי נחמן עוד פעם דיבר על המחויב. אם תתבטא לגמרי, תהפוך למחויב. עכשיו אני אקרא לך עוד ציטוט יפה מרבי נחמן. על הגאווה משהו מעניין. הוא אומר ככה, זה כתוב בספר ליקוטי מוהר"ן, אך בתוספות, בתורות בכתב עד אחרי חלק ב'. יש כאילו את החלק, אחרי יש תוספות. Okay. כתוב ככה, הנה, רב לכם שובת ההר, פנו לכם צפונה. הנה, הגדלות מפיל את האדם ומשפילו. הן בגשמיות והן ברוחניות. הגאווה מקסחת אותך, גם בגשמיות גם ברוחניות. למה? כי איש הישראלי, כאילו אם אתה, אוקיי, איש ישראל, אם הוא דבוק בהשם יתברך ובאמונתו הקדושה, כאילו אם אתה תמיד מחובר לאחד, אזי אתה יכול לשלוט עליו שום דין, ולא יהיה לו שום נפילה, אתה לא יכול ליפול. כי מי יכול לגעת בו באשר הוא קרוב אל המלך? ובאיזה מקום אשר הוא חונה, שם אמר האלוהים ומשל הקדוש ברוך הוא עליו. זאת אומרת, אם אתה תמיד מחובר לאחד, אז איך אתה יכול ליפול? איך תיפול? איפה תיפול? למה היית פה קודם? איפה תיפול? באופן יחסי זה ככה, באופן יחסי זה ככה, אין לך מה ליפול. אבל אם הוא נופל מהאמונה, היינו שנפל בגדלות, אם הוא מתחיל להתגאות, ואז הוא מובדל מהקדוש ברוך הוא, ואז הוא אומר, לא, זה אני רוצה, זה המציאות רוצה, כאילו הוא שוכח שגם מה שהוא רוצה, כאילו הוא אומר, אני מול המציאות, שני כוחות, כאילו, אתה מול המציאות, מי אתה מול המציאות בכלל? כן, עוד פעם, האגו שלו. זה הכל המציאות בסוף, גם האגו שלו זה המציאות. ואז, האגו שלו, כאילו הוא, מי זה הוא בכלל? ואז, אין הליווי יכולים לדור במקום.